טוב, היום האימון השני של השבוע עם הכתפיים, מה שאני הולך לעשות בעצם שלוש סבבים של כתף אמצעית, כתף קדמית, כתף אחורית. אין לנו יותר מדי אפשרות, יש לנו כתף אמצעית, רחקה, קדמית, כפיפה, אחורית, חקופקית, זה הכל, כפול שלוש פעמים, כל פעם, כל תרגיל 5 סטים, עד קשר. Perfect.